אלחנן, הגלידה הזאת ממש טעימה. רוצה קצת? מצטער סואה, לא עכשיו. היום 9 באב ואני צם. 9 באב? מה זה? לפי המסורת שלנו, ביום התשיעי של חודש אב נחרבו שני בתי המקדש בירושלים. הראשון, בשנת 586 לפני הספירה, נחרב בידי הצבא של המלך הבבלי נבוכדנצר. השני, בשנת 70 לספירה, בידי הגנרל הרומאי טיטוס. אסונות רבים אחרים פקדו את היהודים לאורך ההיסטוריה בחודש אב. אז אתם צמים לאות אבל? בדיוק. יש עוד 3 ימי צום בלוח השנה היהודי שמציינים אסון וחורבן. בעשרה בטבת נבוכדנצר הטיל מצור על ירושלים. ב3 בתשרי נרצח גדליה בן אחיקם, מנהיג הקהילה היהודית שנותרה בירושלים אחרי החורבן, וכך נגמר השריד האחרון של עצמאות יהודית בארץ. ב17 בתמוז הבקיעו הרומאים את חומות ירושלים. נדמה לי שכל האסונות הלאומיים שלכם קשורים לבית המקדש. לא בדיוק. בתענית אסתר אנחנו מעלים על נס מלכה יהודיה שחיה באימפריה הפרסית ב100 החמישית לפני הספירה. שר רשע בשם המן זמם להשמיד את היהודים בממלכה, והמלכה אסתר צמה 3 ימים לפני שניגשה למלך אחשוורוש להתחנן על גורל עמה. כנראה שהצום עבד, כי היהודים ניצלו. רמדאן הוא הצום העיקרי באסלאם. מהזריחה עד השקיעה, במשך חודש שלם, אסור לנו לאכול, לשתות, לשן, לקיים יחסי מין או לרחל על אחרים. לפי המסורת שלנו, בתקופת רמדאן, הנביא מוחמד קיבל את הפסוקים הראשונים של הקוראן, כך שמדובר בתקופה של התקרבות לאל. אז הצום מחבר אתכם לאל? כמובן. כתוב בקוראן, יא איוה אלדין אמנו, כותב עליכם الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. נשמע לך מוכר? ברור. כמו אצלכם, ביום כיפור אסור לנו לאכול או לשתות. אסור לנו גם לעשן, לקיים יחסי מין, לנעול נעלי אור, להתקלח, לרחוץ את הידיים. רגע, יום כיפור? יום כיפור, היום שבו אנחנו מבקשים מהאל למחול על חטאינו, והוא נחשב ליום הקדוש ביותר בשנה. הצום מתחיל בשקיעת השמש, ערב העשרה בתשרי, ונמשך 25 שעות. יהודים רבים מבלים את היום בתפילה בבית הכנסת, אבל יש ילדים שאוהבים את החג, כי הכבישים ריקים והם יכולים לרכב על האופניים בלי חשש. היום העשירי בחודש הראשון. זה מזכיר לי משהו. באסלאם, כשמוחמד ראה את יהודי מדינה צמים ביום כיפור, הוא עודד את הקהילה המוסלמית החדשה לצום ביום העשירי של חודש מוחרם, וקרא לצום עשורה. וואו, מעניין. במסורת שלנו, יום כיפור הוא היום שבו אללה הציל את משה ובני ישראל מידי פרעה. בתורה, יום כיפור הוא פשוט יום של כפרה והתארות מחטאים. בימי קדם, הכהן הגדול היה מבלה את היום כולו בבית המקדש, בתפילה ותקסים שבהם ביקש מהאל לסלוח לעמו. אמרת משהו, אלחנן? לא, זאת הבטן שלי שמקרקרת. הגלידה שלך נראית כל כך טוב.